האמת שכבר תוך כדי הקורס, אז התחלתי לקבל לקוחות. שיש לי לקוחות כבר 4. כן, האמת שיש לי כבר 3 לקוחות. יש לי לקוחות שאני מנהלת להם את הסושיאל. היום כבר יש לי לקוחות, כבר בריטיינר שרצים כל חודש. ולידים הגיעו, ויש לי גם לקוחות כבר שמשלמים. יש לי 5 לקוחות. כן, יש לקוחות. אז כבר מהפרקים הראשונים אני התחלתי לעבוד. יש לי את הלקוחה של הסטאז' שעובדת איתי בתשלום. המשיכה איתך. ממש פורחת. את ממש פורחת, רואים את זה. יש לי גם פרויקטים שאני לוקחת. הקורס היה מאוד מאוד מעניין וסוחף. סיוון מסבירה ממש צד אחר צד את כל הקורס, מאלף ועד תף. הקורס היה מהמם, ממש כיף. למדתי את כל עולם הסושיאל. סופר מקצועי. כל פרט הכי קטן, סיוון דיברה עליו בקורס. מאוד מקיף, כל החומר שיש. הקורס היה מדהים, מועבר באמת בצורה ברורה, הכל היה מפורט. הקורס היה מצוין. ההקלטות שלו היו מסודרות, קצרות, ענייניות, היה מענה לכל השאלות. ממש נוח, בטוב שהכל מולד, את יכולה לראות בזמן שנוח לך בערב, בבוקר. מהמם, מפורט, נגיש, תמיד היו זמינים לשאלות, מעניין, מוסבר. האמת שהקורס היה מטורף. אני ממש ישבתי בוקר עד ערב ללמוד הכל, ואני אפילו חוזרת לצופה שוב במה שצריך. בקורס שהייתי, למדתי פרסום במובן הזה, אין תמיכה, אין משהו שדומה לזה, בשום צורה. ליווי לאורך כל הדרך, שזה משהו שבעיניי לא מצאתי בשום קורס, ופה כן. זה קורס שבאמת יהיה מקיף את הכל, מהכל. מעטפת שהיא מאוד מכילה ומאוד מועילה, במיוחד בתחילת הדרך בדברים האלה, שאין לנו את הביטחון הזה. היה מאוד מאוד מקצועי, מאוד מפורט, היה כל מה שהיה צריך, גם מבחינת איך לנהל את העסק שלי ואת העסק של הלקוחות שלי. היה לי קורס מדהים, ממש, כאילו היה סופר מעניין, ולמדתי מעט דברים חדשים, ואני באה מעולמות השיווק, חדשו לי. קורס מעולה, ממש מקיף. לפני זה לא הכרתי, הקורס לימד אותי את הכל, גם ממומן, גם אורגני. היה מהמם, אני חייבת לציין שבהתחלה היו לי מאוד חששות, כי אני בכלל לא מהתחום. הכל מאוד מובן, גם מישהי חייבת לציין שלא יודעת כלום וחוששת. קיבלתי את כל הכלים, האווירה מאוד חמה. ממש דוחפים קדימה, לקפוץ למים, לא לפחד, לעשות, להתחיל. וזה הליווי הצמוד הזה ככה מרגיש מאוד חם וכיף. הוא היה ממש טוב, מלמד, זה עזר לי להיכנס לתחום ממש, ונתן לי ביטחון, ומשהו שכאילו אני יודעת שאני יכולה להסתכל, תמיד יעזור לי ולהיות שם כשאני מלמד. כמובן הליווי, שהיה פשוט מדהים, שלא יכולתי לעבור את הקורס בלי הליווי. ים שאלות, ים חפירות, שתמיד היה מי שיענה. וזה שיש את התמיכה מסביב, אז זה ממש מוסיף. באמת אני מקבלת את כל הכלים שצריך, גם את הביטחון, את הידע, וכמובן שגם לצבור ניסיון ביחד. הקורס היה מדהים, הוא היה ממצא ממש כל המידע שצריך בשביל לנהל המון אינסטגרם, המון טיקטוק. המענה שם, העזרה שם, עולם אחר, זה תמיכה אבל אמיתית, זה לא טוב, יש לך משהו, תפני אלינו, נחזור עוד יומיים. לא, זה מיידי, זה גם אחת עוזרת לשנייה. צוות מושלם. כבר כשעשיתי את הסטאז', זה היה לי סטאז' מאוד לקוחה, יש לי כזה גב, סיימתי את הסטאז', זה היה ממש טוב, זה עזר לי באמת לצבור ביטחון ורגע לעשות מה שאני רוצה, ואני יודעת שיש לי ליווי שעוזר לי. יש לי לקוחה קוסמטיקאית מהממת, שהתחלתי את הסטאז' ואני ממשיכה לעבוד איתה, וזה באמת עובד. הקורס בעצם נתן לי את כל הידע איך לנהל ללקוח את הסושיאל, איך לבנות אסטרטגיית תוכן, איך להבין מה הצרכים, מה הוא מחפש, איך לבנות לו את התסריטים, איך לערוך, ואיך בעצם לגרום לעסק שלו להתפוצץ ברשת. אז אפילו לא הגעתי לשלב של הסטאז' כי עשיתי אותו כבר במהלך הקורס. זאת באמת אמיצה מכל הלב. ועשיתי את הסטאז' תוך כדי הליווי, שזה מאוד עזר. קיבלתי את כל המענה בדברים שנתקעתי, ואחרי הסטאז' היה לי באמת הביטחון לקחת את הלקוחה הראשונה שלי. האנשים תמיד לחזור לקורס, ללמוד אותו, וגם כל דבר שם מתעדכן מחדש. כל זה לא הייתי יודעת בלי הקורס.